את יודעת, קסמים זה התחביב שלי, אבל לא הראשון. את יודעת מה התחביב הראשון שלי? מה? הראשון? לישון. לישון? לישון. איזה מין תחביב? לישון? לישון. אז אני הדבקתי בעזרת הפיהוק את חיים אמיר מאילת ואת אביבית מזרחי מירושלים באותה מחלה בדיוק. שיר מספר 8, התחביב שלי לישון. סידור שעון אותי מרגיז, כי צריך כבר להזיז את כולי מהמיטה ולרוץ שוב לכיתה. אני אוהב את המורה, אוהב אותה נורא נורא, אבל רבה היא השמחה להתכסות שוב בשיחה. התחביב שלי לישון וזה אצלי דבר ראשון. לפני כל פעולה אני ישן שינה קלה, לפני כל פעולה אני ישן שינה קלה. הנה בצהריים נעצמות שוב העיניים, לבית ערוץ פה איש ובעלי ענקי. אתיישב אל השולחן, הרי האוכל כבר מוכן, אני בזמן הארוחה חושב על גר והשמיכה. התחביב שלי לישון וזה אצלי דבר ראשון. לפני כל פעולה אני ישן שינה קלה, לפני כל פעולה אני ישן שינה קלה. אני מכין את השיעורים, מעתי כמה שירים, האור בחוץ כבר מתעמם, אני מקריא